ראי ורבותיי, אני בחיים לא מדבר לפני כאילו אנשים גדולים. הרב... אבל אנחנו עכשיו בזמן ממש סוף פודר בתחילת ניסן. נדבר על דוקטור בנק, אני לא אספיד אותו כי הוא חי ברוך השם, כל יום שהוא חי הרבה אנשים נהנים אליך. אני רק רוצה להגיד ככה, הייתי אצל רב חיים פעם אחת, רב חיים חניבסקי, הגיע שם איזה אחד פורק עול שבא ככה בצחוק עם סיגריה, הוא אומר לרב חיים, עשיתי את כל העבירות שבתורה, שאני אשמור. רב חיים, יש לך איזה תשובה אקספרס? איך אומר? ההוא שהוא לא רציני, הוא לא... רב חיים אומר לו, כן, יש לי משהו אקספרס. תיקח 10 לימונים, תחתוך את זה לחצי, תסחוט את זה בתוך כוס, ותשתה את זה בשלוק אחד. אז הוא נהיה רציני, הוא אומר, או, מה, וזה יחזיר אותי בתשובה? אומר, לא, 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 זה ימחק לך את החיוך מהפנים. עוד סיפור, הייתי כאן. הייתי אצל רב חיים בחנוכה. הגיע בן אדם חסיד סאטמר מאמריקה עם כזה בקצ'ה. הוא אומר, 12 שנים אין לו ילדים, הוא גר בבורפג. שאל אותו רב חיים, אולי פגעת פעם במישהו? הוא אומר, בחיים לא פגעתי, בזבוב. הוא אומר, בכל זאת... לפני 27 שנים יצאתי עם איזה שידוך, לפני 17 שנים, סליחה, יצאתי עם איזה בחורה שידוך ולא רציתי אותה, והיא מאוד נפגעה. זה גם צריך לבקש סליחה, אומר, לך תתבקש סליחה, אני מבטיח לך, בן זוכר. הייתי שם, אני ראיתי את זה לבד. הבן אדם הזה הלך, אתה יודע, 17 שנים, היא כבר התחתנה, יש לה כבר שם חדש, לך תחפש עכשיו. זה היה בחנוכה, רק בזאת חנוכה הוא מצא את הכתובת איפה שהיא גרה. הוא עלה למעלה עד שהוא עלה שם בסרוצקין, בקומה שביעית, הוא דופק בדלת, הבעל מודה אחד עם זקן, אומר כן, אפשר לעזור לך. לא נעים לי להגיד, אבל אני יצאתי מאשתך לפני שאתה יצאת איתה, לפני 17 שנה. באתי לבקש סליחה. הוא אומר, היא סלחה לך כבר, אבל אני לא סולח. יש... דרך אגב, פגשתי בטורונטו, הייתי בטורונטו לפני כמה זמן, פגשתי יהודי בן 70, שהוא אף פעם לא התחתן. אז היא אומר, נו, שידך? הוא אומר, עד שאני לא פוגש את האישה המושלמת והמיוחדת והכי הכי, אני לא מתפשר אפילו עד גיל 100. אמרתי לו, יש לך איזה הצעות? נותנים לך הצעות? הוא אומר, כן, שבוע שעבר הציעו לו שידוך, אישה שהיא גם רופאת שיניים, היא גרה מול הים עם וילה, יש לה ג'יפ 4x4, והיא 25 שנה יותר צעירה ממנו. אז הוא אומר לשלחן, נו, זה בדיוק, לזה חיכיתי 70 שנה. אז הוא אומר לו, לשלחן, יש אבל בעיה אחת קטנה. יום אחד בשנה היא קצת משוגעת. הוא אומר, נו, עם זה אני יכול עוד להתמודד. הוא אומר, הבעיה היא שאני לא יודע איזה יום זה, שתהיה משוגעת איזו דחבל, שהיא תרצה אותך. אני רוצה רק לספר משהו, סיפור, אני לא אגיד דברי תורה, כי כבר יש פה אנשים, כבר זרק פה את כל הגמרות, אני לא יודע אם נשאר גמרה שעוד לא... אבל אתה יודע, הוא גם, הרב כהן דיבר על מוישה רבינו. אדמו"ר מקלויזנבורג, כשאני הייתי, אני זכיתי להיות הרויזבוכר של השפע חיים ביוניברסיטי, ישבתי איתו בלילה, הוא אמר פעם, רואיש מוישה עולם מועד בכל אודו, מוישה רבינו יודעים שהוא היה הענב הכי גדול, כן? הענב הכי גדול בעולם. אבל מוישה רבינו, כתוב, רואיש מוישה עולם מועד, פעם אחת מועד. ובפרק רובס כתוב, ובי זויר יש פרווה, מועד מועד, פעמיים. אז איך זה מסתדר? שאם צריכים להיות פעמיים, שפל רוח. מוישה רבינו רק היה מועד, פעם אחת. הוא היה העונב הכי גדול. אומר אדמו"ר מקלויזנבורג, בדיוק הפוך. מוישה רבינו היה שלוש פעמים מועד. ואיש מוישה עונב מועד, מכל האודם. כל בן אדם צריך להיות פעמיים מועד מועד. מוישה רבינו היה אחד יותר מכל אחד. אני רוצה רק לספר סיפור שראיתי השבוע.
מאדמו"ר מקלויזרבורג, מהטוידס של השיחות של משרש של השפע חיים, הוא מביא סיפור שאני בטוח שכולם מכירים, נראה פינצס קורצר. אנחנו עכשיו פחות מ-30 יום לפני החג, השווידש. סיפור על פסח, סיפור על פסח. ידוע שרב פנחס קורצר לא היה לו מה לאכול, היה עני ואביון. בשבת, משבת הגדול הוא לא חזר הביתה, הוא התבייש לבוא, לא היה לו מה, לא מקסס, לא כלום. היה איזה איש אחד, זה סיפור ידוע שכן, אני בטוח שהרבנים מכירים את זה, סיפור שהרב סיפר הרבה פעמים. והיה איזה עשיר אחד שלא היה לו ילדים הרבה שנים, והוא הגיע לעיר. הוא רואה בבית כנסת, הוא לא ידע מי זה רב פנחס קורצר. הוא ראה אחד שהוא נראה צדיק גדול, צדיק הדור אפילו. והוא שאל אותו מה קורה ואיפה הוא גר, הוא הבין שהוא גר לא רחוק, והוא ראה שהוא כל הזמן יושב, מתפלל ולומד. הוא הלך לבית שלו, וזה היה כבר כמה ימים לפני פסח, הוא רואה שהרבנית מנקה את הבית עם דמעות, בוכה. שואל את הרבנית, למה את בוכה? אומרת, עוד יומיים פסח, אין לי שום דבר, לא מצות, לא יין, לא כלום. הוא אומר, אני קונה הכל. הוא היה בעל אמצעים, קנה הכל, מצות, יין, הכל. יומיים לפני פסח, למחרת, קנה לכל הילדים בגדים, חליפות, הכל. וזהו זה. רב פנחס מקורצר, אחרי תפילת חג, של ערב חג, לא חזר הביתה. הוא ידע שבבית אין כלום. אז הוא חיכה שכל אחד ילך הביתה, ובחצות הלילה הוא חזר, ידע שאף אחד לא יבוא ברחוב, אז הוא לא התבייש ללכת הביתה. והנה הוא מתקרב לבית, והוא רואה מרחוק איזה אורות ואיזה חשמלי, מה שהולך שם. הוא נכנס לתוך הבית, הוא רואה מה זה יין. הוא עשה את הסדר באותו שנה בסלהבוס שלא היה כמוהו בעולם. אחרי שהוא עשה את הסדר, התחיל את המגיד ואת הרוחצו ואת הכל, והיה אורות גדולים. אחרי כל הסדר, הרבץ נשאלת אותו, לא מעניין אותך מי הביא פה את כל הדברים האלו? הוא אומר, כן, זה דווקא מעניין. הוא אומר, זה האיש הזה שיושב פה, הוא הביא לנו את הכל היושב הזה. הוא היה בכזה גידוף, רויס. אז הוא אומר לו, מה שתרצה, אם חסר לך משהו, תבקש, אני עכשיו מבטיח לך. אז הוא אומר, רבה, אני כבר בן אדם מאוד זקן, ואין לי ילדים, אני רוצה שהרבה יבטיח ילדים. בקיצור, הרבה הבטיח לו שהשנה יהיה לו בן זוכר. איך שהרבה אמר את זה, נהיה רעש בשמיים, כי הוא כבר היה אצל השפול יזיידה, ככה הוא מדביא פה, הוא היה כבר אצל השפול יזיידה, והשפול יזיידה אמר לו שלא יהיה לו ילדים, אף פעם. כתוב, כמו שדיברנו מקודם, צדיק גויזר והקדוש ברוך הוא מקיים, יש פה שני צדיקים, מה עושים? היה רעש גדול, ואז החליטו, כתוב שם, שאם היה איזה רב אחד, בין שני הצדיקים האלו, שפעם ביטל הוא עשה את תורס נדורים, אז אפשר להתיר את הנדורים. ראו שהשפול יזיידה פעם עשה בחייו התרת נדרים, והוא לא עשה. והרב פנחס קורצר אף פעם לא עשה התרת נדרים, הוא תמיד קיים את מה שהבטיח. אז הלכו ונתנו לו ילד. עד כאן כתוב השבוע בשפע חיים. אני שמעתי מהרבש, נכון לברוכה, מהשפע חיים, את הסיפור הזה, שזה לא היה פשוט. היה לו בסוף ילד, והוא נהיה מרד הגדול, וכמה צרות הוא עשה, זה היה יותר צרות מברכות. אני לא רוצה לגמור עם הסיפור הזה, כי זה צרות, כמו שדיברנו עכשיו, אני רק רוצה לספר עוד סיפור קצר על פסח, שכל אחד ישמע. השר שולם מבלף. אנחנו יודעים שכל הרבס היום גומרים הכי אחרון את הסדר. כל אחד מושכים ומשלף. ידוע שהשר שולם מבלף היה גומר את הראשון את הסדר, והיה יוצא עם הגבאי שלו לכל העירת בלף, לראות איך שכל אחד עושה את הסדר. הוא נכנס, וטוב, הם עוברים שם ליד איזה בית אחד שהוא היה מאורץ, אחד שלא יודע להגיד את המילים. והוא אומר, כשם שמצה ומורל מחותונים לפניך. במקום להגיד מונוחים לפניך, אמר, כשם שמצה ומורל מחותונים לפניך. אז הגבה התחיל לצחוק, מה איזה אמורת? אז הרב אומר, מה אתה צוחק? זה בכלל לא מצחיק, זה באמת ככה. הוא אומר לו, מה זאת אומרת באמת ככה? אז הוא סיפר לו סיפור. היה איזה שוור אחד, עשיר גדול פעם, היה לו הרבה כסף, הוא חיפש חתן, תלמיד חכם, לבת שלו. הוא נסע
איפה היה כל מיני, בלובלין, אתה יודע איפה? נסע לישיבה הגדולה, הוא אומר לראש ישיבה, אני צריך בחור הכי טוב. אז הוא אומר לי, תשמע, יש לי בחור שהוא בחור הכי טוב, הכי, כמו רב חיים קניבסקי, אבל הוא נראה, הוא יתום, אין לו, הוא הולך עם הכל קרוע, נעליים קרועות, אבל לך יש כסף, ברגע שתיקח אותו, תקנה לו הכל חדש. הוא אומר, אני רוצה את הבחור הזה. נפגש עם הבחור, תלמיד חכם, שופע, שר, זה הכל. אבל אין לו בגדים. מאוד מאוד רצה את הבחור הזה. מאוד רע, כזה בחור לא ישיג בחיים. הוא אומר, אפשר לעשות כבר חתונה, ואני אשלם לך הכל. הוא אומר, החתן, אני צריך, קודם כל בגדים, קודם כל צריך להכין סעודה, אי אפשר עכשיו להתחתן. בוא נעשה מאוד שבוע, שבועיים, חודש. אז השבר החדש אומר, אפשר גם לעשות חתונה על הרים, על דג מלוח. מאחר כך נעשה כבר סעודה גדולה, קודם כל לתפוס, שם הוא יקדמנו אחר כדור. והוא לקח אותו ועשו באמת חתונה עם הרינג וקצת דוס, אחרי זה הוא ילביש אותו ושילם ועשו סעודה, אבל קודם כל תפס. אחרי 10 שנים עבר, החתן הרגיז את השבר באיזה משהו, הוא הרגיז אותו. הוציא השבר מהכיס שלו חתיכה מהבת, כשהוא קנה לו את החליפה החדשה, הוא שמר חתיכה מהחליפה הקרועה שלו, שהיה צריך להיות בפח כבר 10 שנים. שם חתיכה שאם הוא ירגיז אותו פעם, אז הוא מוציא את החתיכה בת, ואומר, אתה מרגיז אותי? תראה מי לקחתי פה. לקחתי בחור שנעליים יפתח ככה, והחליפה קרועה. הוציא החתן חתיכה הרינג מהכיס. הוא אומר, אתה מדבר, אתה זוכר כמה רצית? אפילו סעודה ראויה לא חיכית. רצית ישר, פחדת שמישהו אחר יתפוס אותי. אומר השר שולם, מבין זה אותו דבר. הקדוש ברוך הוא בא לעם ישראל, והוא אומר להם, אתם חטאתם. מה, עושינו חטאו במצרים? מה, ממלא טענות. מראים לו את המורר, ואומר, ואת המצב, אתה אומר, אתה זוכר כמה רצית להוציא אותנו? רצית אפילו לחכות שהבצק יעלה. אז אנחנו לכן אומר, כשאים שמצב מורר, מחוטונים לפונכו, כמו הסיפור הזה. כן יעזור בעזרת השם, שהשנה יהיה גאולס, אוי להם גאולס הפיטיס, גאולת מידיס. כי בשמחוס הייצאיו, ובשום בנקודם. Да, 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 да